תקשיבו, מאפה פריך כזה בחיים לא אכלתם. עם השוקולד בפנים, אימא לאבא שלי היה קונה אותם פעם בקופסאות הגדולות. שנים ניסיתי לדעת איך מכינים אותם עד שהצלחתי. אז בואו תראו, 200 גרם חמאה, מרגרינה רכה וחצי כוס סוכר. קו אחד של תמצית וניל, מערבב את הכל היטב כדי שהמרגרינה ככה והחמאה ינמסו בקלות. ביצה אחת ממשיכה ככה להרבב, לא חייב ככה שהכל יבלע, רק ככה שהכל יתחבר. ושלוש כוסות קמח, כפית אפייה וממשיכה להרבב הכל, ועד שאני לא מצליחה יותר להרבב אני לא אשלה בצק, אני מקבלת בצק מושלם, רך, אלסטי, לא נדבק ליד, ואני מחלקת אותו ל4. ואז על נייר אפייה אני מתחילה לפתוח כל חלק, אני רוצה לפתוח אותו בעצם לפס ארוך וצר, לא כמו מגולגלות ככה רחב, ארוך וצר, ובמקום לשים בקצה אני שמה באמצע. תראו איזה אין, זה גאונות. ואז אני מקפלת חצי אחד עם הנייר אפייה מהדקת מושלם, צד שני מקפלת מהדקת מושלם, ועכשיו תראו איזה יפה זה נראה, הופכת כדי שהצד המקופל לא יראו אותו, ואני חותכת אותם לכאלה גדולים. אתם רואים? יש קץ לעוגיות גדולות, זה כמו פרוסת לחם עם שוקולד. עכשיו תראו איזה יפה, 180 מעלות 15 דקות, והנה יש לזה, אמרתי לכם, קץ מושלם. אני אוהבת לשים על זה עוד טיפה שוקולד, ומה שאני עושה בבוקר שלא מספיקה סנדוויץ'ים, אתם יודעים, בכל עוד בוקר זה לחוץ, אני מביאה אחד כזה, גם מפנקת, גם דואגת שיאכלו, יצאתי אחלה אימא. תראו איזה מושלם, ואז שפותחים את זה, זה מתפוצץ ומלא בשוקולד, אימא לזה מושלם. המתכון הכתוב אצלי באתר, ואם בא לכם קינוחים מושחתים, אבל באמת מושחתים, יש לי סדנה מדהימה בשבילכם, אני משאירה לכם לינק כאן למטה.